ולנעמי מיהודה לאישה איש גיבור חיל ממשפחת אלימלך ושמו בועז. ותאמר רות המואביה אל נעמי אל חנה השדה ועל הכותה ושיבולים אחר אשר אמצא חן בעיניו ותאמר לה לכי ויתי. ותלך ותבוא ותלקט בשדה אחרי הקוצרים ויקר מקרה חלקת השדה לבועז אשר ממשפחת אלימלך. והנה בועז בא מבית לחם ויאמר לקוצרים אדוני עמכם. ויאמרו לו יברכך אדוני. ויאמר בועז לנערו הניצב על הקוצרים למי הנערה הזאת? ויען הנער הניצב על הקוצרים ויאמר נערה מואביה היא השבה עם נעמי משדה מואב. ותאמר על הקטנה ואספתי ואומרים אחרי הקוצרים ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה זה שיבטח הבית מעט. ויאמר בועז אל רות, הלא שמעת ביתי, אל תלכי ללקוט בשדה אחר, וגם לא תעבורי מזה, וכו תדבקין עם נערותיי. עינייך בשדה אשר יקצורון והלכת
אחריהן, הלא ציוויתי את הנערים לבלתי נוגעך, וצמית והלכת אל הכלים ושתית מאשר ישאבון הנערים. ותיפול על פניה ותשתחו ארצה, ותאמר אליו, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ואנוכי נוכריה? ויען בועז ויאמר לה, הוגד הוגד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך, ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך, ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. ישלם אדוני פועלך ותהי משכורתך שלמה מעם אדוני אלוהי ישראל אשר באת לחסות תחת כנפיו. ותאמר אמצא חן בעיניך אדוני, כי ניחמתני וכי דיברת על לב שפחתך, ואנוכי לא אהיה כאחת שפחותיך. ויאמר לה בועז, לעת האוכל גושי הלום ואכלת מן הלחם וטבלת פיתך בחומץ, ותשב מצד הקוצרים, ויצבות לך קלי, ותאכל, ותשבח, ותותר. ותקום ללקט, ויצב בועז את נעריו לאמור, גם בין האומרים
תלקט ולא תחלימוה. וגם שול תשולו לה מן הצוותים ועזבתם ולקטע ולא תגערו בה. ותלקט בשדה עד הערב, ותחבוט את אשר לקטע, ויהי כאפה שעורים. ותישא ותבוא העיר ותרא חמותה את אשר לקטה ותוצא ותיתן לה את אשר הותירה מסובעה. ותאמר לה חמותה, איפה ליקטת היום? ואנה עשית? יהי מכירך ברוך, ותגד לחמותה את אשר עשתה אמו, ותאמר שם האיש אשר עשיתי אמו היום בועז. ותאמר נעמי לחלתה, ברוך הוא לאדוני אשר לא עזב חסדו את החיים ואת המתים. ותאמר לך נעמי, קרוב לנו האיש, מגואלנו הוא. ותאמר רות המואביה, גם כי אמר אליי, עם הנערים אשר לי תדבקין, עד אם כילו את כל הקציר אשר לי. ותאמר נעמי אל רות כלתה, טוב ביתי כי תצאי עם נערותיו ולא יפגעו בך בשדה אחר. ותדבק בנערות בועז ללקט עד כלות קציר השעורים וקציר החיטים,
Vateshev et chamotah.